This is the one and only Jonathan Dushnitsky. Alan. נראה ורבוך. צריך לתת מה לעשות כזה דבר, נכון? אפשר, זה השבלול. זה השבלול. ונגש זר בטוח כך רחב, השונית המצילות באמת כמו שאתה אוהב. אוקיי. אבל אז גם הכלים, כאילו הסנר יוצא יותר חזק, אתה יודע. I trust in you. Happy medium כזה, אתה יודע. זה פלם פרדידל, פלם פלם פלם? פלם אקסנט, פלם אקסנט. פלם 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 פלם. אופה. Wilcoxon, number 17. כן? Number 1. אוי, צ'יזו. השתגעתי לגמרי. זה היה דאבל, דאבל סטרוק ומת... חמש. ביס שתיים. אחד. ביס אחד? אני אגן לך גם את שתיים. תודה. הפוזיציה פה לא כזו נכונה אחי, כי אלה סוגרים אותי וכל פעם שאני צריך להרים מול אר הוא לא נותן לי לרדת, אז אני טיפה כזה, אבל בסדר אחי, זה לא כזה משנה, יהיה לי כאב קצת. זה... איזה נהירות זה? במטרומון? 122. Thank you.